תלמוד עשר ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום בחלק ט"ו, עמודים א' תש נ' ז', א' תש נ' ח'. אנחנו נמצאים בעוד ק' כ' ח'. גם צריך שתדע כי ביום א', בלבד קודם תקיעת השופר, ננסרו הגבורות וניתנו בנוקבה על ידי אימא שלא על ידי זעיר אנפין. כי זעיר אנפין היה ישן, הוא גם היה בהיכל אבא ואימא. אבל אחר תקיעת שופר ביום א', כל בחינת נסירת הגבורות ונתינתם בנוקבה ברחל, הוא על ידי זעיר אנפין עצמו. רחל היא נוקבה נפרדת. שלא על ידי אמא. כי אחר התקיעה היא חזר אמא ונתפשטה בזעיר אנפין. ואף אנו תוקעים פעם ב' ביום ב' ולטעם הנ"ל. למה נועדו התקיעות ביום ב'? זה לא כדי להעיר את זעיר אנפין, הרי הוא כבר התעורר. הוא נמצא כבר במקומו, למטה מהיכל אבא ואמא, כבר לאחר התקיעות של יום א'. אלא, למדנו שאנחנו רוצים לחדש, להתחדשות המוחין, כדי שישפיע לנו כבר. אבל אין הדינים נמסרים אחרי תקיעת שופר ביום א', אלא על ידי זעיר אנפין, וממנו ניתנים אליה. היינו יכולים לחשוב שאולי אם אנחנו תוקעים גם ביום ב' בשופר, אז אנחנו תוקעים כדי להאיר שוב את זעיר אנפין, כי הוא לא התעורר, ועדיין לכאורה מקבלים את ההארה מהנוקבה. אבל אין הדבר כך, אלא באמת מקבלים את ההארה מאימא, שהנסירה עדיין על ידי האימא, כי עוד לא היה תקיעות ביום ב', בא לציין שאין הדבר כך, אלא כבר לאחר התקיעות של יום א', כל האורות של הנסירה ניתנים דרך הזעיר אנפין ולא דרך אימא יותר. קכ"ח אור פנימי. אנחנו קוראים בעמוד א' תשנ"ז בטור א' למטה. המובא שמביא מלמעלה קודם תקיעת השופר. ננסרו הגבורות וניתנו בנו כבר על ידי אמא שלא על ידי זעיר אנפין. אבל אחר תקיעת השופר ביום א' וכו', הוא על ידי זעיר אנפין עצמו ושלא על ידי אמא. כך כתוב למעלה, מסביר. כי אין נתינת המוחין דגבורות על ידי אמא, אלא בזמן התרדמה. שפירושו, מה זה התרדמה? בעת שזון הם בהיכל אבא ואמא, שאז מקבל זעיר אנפין מאבא ונוקבה מאמא. כאן נזכר להם שכל המצב הזה מתקיים קודם תקיעת שופר, אבל לאחר תקיעת שופר, שעל ידו מתעורר, הוא מקיץ משנתו, שפירושו שיורד מהיכל אבא ואמא ובא למקומו עצמו. הנה אז חזרו גם נהי דאמא להתלבש בזעיר אנפין במקומו. כי הנוקבה רחל לא יכלה לקבל עתה המוחין בעת ירידתה. כי אינה יכולה לקבל מאבא ואמא שהם עלי עליון. יד נשאלת השאלה, אם אינה יכולה לקבל כיצד קיבלה כשהיא הייתה באבא ואמא? שתי תשובות. א', מי שקיבל זולאה שהיא בגובה קומיים זול. ומה שנגיד שקיבלה גם לכתר, קיבלה אחרי תקיעת שופר. ואם בכל זאת היא קיבלה אפילו על ידי השליח שנקרא לאה, אז השתמשה במסכים של אבא ואמא. כשהיא יורדת למקומה, צריכה להשתמש במסכים שלה.
כי אומר, היא אינה יכולה לקבל מהבבים השם על העליון שלה. אלא רק שהעליון הסמוך לה, שהוא זירנפין. רק ממנו יכולה לקבל, וכן קיבל זירנפין שם בהבבים המוחית שלה. הוא נטלה ממו בית ירידתו למקומו, כמו אחים בחורים, ואז משפיע אותם אלינו כבר כשיורדים למקומם. הרי שעניין נתינת המוחין על ידי אמא, אינו נוהג רק ביום א' דראש השנה. לבד. דהיינו מטרם שירד למקומו. עברנו לעמוד א' תפשינו אחד. מטרם שירד למקומו על ידי תקיעת שופר. אבל מיום א' ואילך, בכל עשרת ימי תשובה, נמצא זירנפין משפיע המוחין אל הנוקבה במקומו לאט לאט. בכל יום ספירה אחת. עד שמשלים לה כל נתינת המוחין בערב יום הכיפורי. לכאורה קצת קשה. אומר עד שמשלים לה כל נתינת המוחין ביום הכיפורים. ויש פה דיוק, הוא אומר, נתינה ולא קבלה. היות ואינה יכולה עדיין לקבל את האורות מפת חיסרון בחסדים. לכן הוא מדייק ואומר נתינת האורות ולא קבלת האורות. יש פה בכל אופן שני שלבים. השלמת כלים עד ערב יום הכיפורים הוא נתינת האורות ביום הכיפורים. ממשיך ואומר, מביא את החלק השני של המובא מאוד קופקפתת, וזה המורף. אם אנו תוקים פעם ב' ביום ב' או לתאמנל, אבל אין הדינים ניצרים אחר תקיעת שופר ביום א', אלא על ידי זירנפין. היינו יכולים לחשוב שכאשר אנחנו תוקים ביום ב' פעם נוספת בשופר, משמע שזירנפין עוד לא התעורר. מסביר. והיינו כמבואר. עניין העלייה לאבא ואימא שנקרא תרדמה, שאז מקבלת הנוקבה מאימא הוא רק ביום א', שעל ידי תקיעת שופר ירד משם למקומו. אז למה תוקים ביום ב'? הרי הוא התעורר, אומר, בעניין התקיעות היום ב' אינם כדי להמשיך הזירנפין למקומו. כי הוא כבר נמצא במקומו, על ידי התקיעות היום א'. אלא, הוא לבחינת התחדשות והתעוררות המוחין. די זירנפין שישביע לנו כבר. ונתנו לזה דוגמה, שבן אדם מתעורר, בהתחלה גופו מתעורר, אחר כך גם מוחו צריך להתעורר, שיתחיל לחשוב על פי המקום שבו הוא נמצא. יום א' הוא לשורש הכלים, יום ב' לשורש התלבשות אורות בכלים, וקורא להם כאן התעוררות המוחין. כמו שמבאר הרב, באות קוף קף סתם. אם כך למדנו באות הזו, את הסיבה שבגינה יש תקיעות די יום הבית, וכל זה בא כדי לציין שיש הבדל מהותי בין הנסירה די יום א' לנסירה מהיום ב' ואילך, שהנסירה די יום א' היא באה מאימא, ומיום ב' ואילך, או אחר תקיעת שופר די יום א', היא באה מהזירנפין בלבד. עוד קוף קפתת. ואתה, עדיין צריך לפאר ההפרש שיש בין יום א' ליום ב'. הבנו את ההפרש שאמר לנו באות הקודמת, שביום א' מקבל לתנוקווה מאימא, וביום ב' מהזירנפין. עוד הסבר הוא רוצה, עוד הפרשים. והוא כעניין נודע שעד מקום החזה דזירנפין, אורות המוחין נסתרים ואינם מתגלים. כיצד נקראים האורות הללו?
חסדים מחוסים. להיותם תוך הכלי הדיוסוד לאימא, נשלם במקום החזה. ולכן, כל הגבורות, מה זה גבורות? אור הפסג שניתן לזיר אנפין, במקום שמחזה הוא למעלה, שאור הפסג, צריך אחד משלים את הכלים, אבל הוא נותן גם מסכים. הוא מנוגד לטבעו. למה? כי טבעו הוא קבלת גרת החוכמה. ואיזה אורות יש שם? חסדים מחוסים. היות והוא מנוגד לטבעו, לכן הוא דין קשה. יש עוד סיבה שאפשר לומר, שלמעלה מחזה הוא יציאה משלמות לחוסר שלמות. ולכן זה דין קשה. מה תגיד על למטה מחזה? גם שם זה חוסר שלמות. אלא שם, זה לא יציאה משלמות לחוסר שלמות, יציאה מחוסר שלמות לחוסר שלמות אחרת. לכן, אין זה דין כל כך קשה. אז הוא אומר, ולכן כל הגבורות אשר שם למעלה מזירה, נקרא דינה קשיה. ונתנו בית תירוצים לעניין. שם אותם הגבורות שאמרנו, שננסרו ביום א' מן הקטר שלו, עד סיום התפארת שלו. והם נקראים דינה קשיה. כי זה הוא הטעם למה שכתוב בפרשת תצווה בדף קוף פי זין, ובהסולם עוד קוף מ' א', דדינים דתחורה תקיפין ברישה, והבן זה. קוף למד. גם זה הותם למה שכתוב בספר הזוהר בפרשת פנחס רש למד א', ובהסולם עוד שינון ח'. זה יום טוב הראשון דראש השנה נקרא דינה קשן, ויום ב' דינה רפיה, לפי שביום ב' הנסירה הוא מן התפארת ולמטה, דיינו מחזה ולמטה, שהוא הפרק העליון דנצח שבה, ושם הוא מקום האורות המגולים, דיינו חסדים שמגולים בהערת חוכמה, כבר נזכר. ולכן הדינים והגבורות אשר במקום הזה, שמחזה הוא למטה, ומשם והלאה נקרא דינה רפיה. למה? היות והאורות האלה הם אינם נגד הטבע של המלכות. הם לא נגד הטבע של המלכות שמחזהו למטה, ששם יש רצון לחסדים מגולים, שלא כמו מחזה ולמעלה, שהיה ביום הראשון, שיש שם רצון בטבעו של מלכות לחוכמה, אבל היא משתמשת עם חסדים מחוסים, שזה הפוך לטבעה, ולכן זה דין הקשה. אבל למטה, האורות המגולים מאירים בהם וממתיקים אותם, כי זה גם רצונם. עוד תקופה למד א', עוד טעם, למה נקרא יום א' דינה קשיה ויום ב' דינה רפיה? הוא אומר, יש בזה טעם ב', והוא במה שנתבהר לעיל, כי אחר תקיעת שופר די יום א', הגבורות נמשכות בנוקבה על ידי זירן ולא על ידי אמא, כמו שאמר לנו בקוף קוף ח'. שנתינת האורות על ידי העליון ולא על ידי העלי עליון נקרא מיתוק. כי כבר על ידי תקיעות שופר די יום א' נתמתקו ונתבשמו הדינים. עוד קוף קף ת'. אנחנו קוראים באור פנימי בעמוד א' תשנון ח' בטור א', המובא שהוא מביא מלמעלה, נסתרים ואינם מתגלים להיותם בתוך הכלי זה יסוד הנשלם בחזה וכו', והם נקראים דינה קשיה. בעצם הדיון שלנו הוא על עניין יום הבית. אבל אגב כך, לא על יום הבית, זה יהיה בקוף למד, עיקר הדיון שלנו על מדוע
יום א' נקרא דין הקשיא, ויום ב' דין הרפיא, על המושג דין הקשיא. ואומר כך, פירוש. פירוש. כי כל זמן שזירנפין בבחינת מוכין דסאג, נמצא מתחלק לבית פרצופים. מה זה במוכין דסאג? מוכין דנשמה. דיינו לפני שעלה להיכל אבא ואמא כדי שאינו כבר תקבל את המסירה. אז המצב הקודם שלו היה מוכין דנשמה. באיזה מצב הנוקבה הייתה? הנוקבה הייתה במצב זה, בקטנות, דבוקה, מחזהו למטה, לזעיר אנפין. זה היה המצב לפני הנסירה, לפני העלייה להיכל אבא ואמא. אז הזעיר אנפין במצב הזה מתחלק לבית פרצופים. שם מחזהו למעלה הוא בחינת גהר, דיינו שלמות. ומחזהו למטה הוא בחינת דבק, דיינו חוסר שלמות. והוא מטעם שכל בחינת הגר שיש באמא היא להיותה בסוד כי חפץ חסד הוא. זה תכונת הגר שלה, תכונת השלמות שלה. ועל כן, אין כוח הצמצום שבמסך דמלכות דראש עריך אנפין שולט בה. למה? כי על עוד החסדים לא היה שום צמצום מעולם כנן. אז זה שאומרים לה, את לא תקבלי חוכמה. או, סליחה, אולי נגיד את זה ממקום אחר. זה שיש צמצום שם, שהמסך שם שולט בצמצום, זה לא מפריע לאור החסדים להמשיך להתפשט. ולפיכך, זאת דבינה, שם שורשי זון, שהם צריכים להארת רוחמה. מטעם השורשים, לא בשביל עצמם, אלא כדי לתת לזון. כבר כוח הצמצום דמסך דמלכות דראש עריך אנפין שולט עליהם. למה? למה הוא שולט עליהם? אז אומר לנו, לפיכך זד דבין השם שורשי זון הם צריכים להרת חוכמה, כבר כוח הצמצום דמסך דמלכות דראש עריך אנפין שולט עליהם. והם בחינת דבק בלי ראש, דיינו חיסרון, חוסר שלמות. ומטעם זה, כל מקום, שתמצא קומת סג, ואולי יש להוסיף בצמצום ב', היא מחויבת להתחלק לבית פרצופים. מדוע? שמטעם זה נחלקו אבבים וייסוד, וכן זון הגדולים וזון הקטנים, כאשר הם בקומת צד. והנה, אז עד לפה הסביר לנו מה המצב שבו מדברים, כשזירנפין נמצא בקומת צד, ואז הוא מתחלק לבית פרצופים. והנה, בית הנסירה, דיינו, מתי אתה, כאשר עלו הזון להיכל אבא ואמא למען לקבלת חוכמה, ואם רוצים יותר לדייק, השלמת כלים לחוכמה. הגם שכבר מוכין דעה, שהם כבר מוכין דעה, אמנם המוכין האלו נחשבים לגבורות דעה. מה זה גבורות דעה? אור הפסג, ולא אור להתלבשות בכלי. אפשר לראות את זה בלוח התשובות. שואל בלוח התשובות, בתשובה כ"ד, מה הן גבורות דעה? ועונה שם, מבחינת גר שבנוקבה, מקבלת מאימא דעה דמזלה לבניין פרצופה, נבחן לגבורות דעה בזה, משום שהמוכין האלו, וזה העיקר, זה התורף, המוכין האלו אינם באים רק להשלמת כלים, דנו כבר, ולא נשאר לנו כבר ממנו, רק הנרן שבו. דיינו? גימל, אב, דסג, דמה ובן. הנבחנים לבחינת גבורות דעה, שזה גימל פעמים אב. אז הבנו שבית הנסירה מקבלת גבורות דעה. מה זה גבורות דעה? אור הפסג לשלומת כלים. ועל כן אינם מספיקים עוד לחבר את הזון הגדולים עם הזון הקטנים לפרצוף אחד, שיהיה כל קומתו מבחינת חוכמה. למה?
כי זה רק השלמת כלים ועוד לא קבלת אורות. זה עוד לא הקומה. זה תירוץ אחד. אפשר לתת עוד תירוץ. ועוד, כי אפילו הגבורות, אפילו מבחינת הגבורות דעה לא לשלמות, אלא בגמר עשרת ימי תשובה, בנעילה דיום הכיפורים כאן. ועל כן, עדיין שולטים בזירת מן המוכן דסל, כמו מקודם הנסירה. אז על מה הדיון? הדיון הוא כזה, אומר, בקומת השמיים נפרדים לשתיים. אבל פה בית הנסירה זה קומת חוכמה, אז למה הם לא מתחברים עוד פעם לאחד? תשובה. תשובה ראשונה, כי מדובר רק על השלמת כלים. תשובה שנייה, אפילו אם תגיד שבהשלמת כלים הם גם צריכים להתחבר, עוד לא נגמרה השלמת כלים. זה רק השורש. אז הם עוד לא מתחברים. והוא מחולק עוד לבית פרצופים. שדח הזה הוא בחינת גר. מטעם היותו בבחינת חסדים מחוסים דהיינו, כי האורות נסתרים ביסוד אימא, שזה כל תיקונם המקיים לבחינת הגר כנת. ולפיכך, המוכין דנסירה, שם בחינת אב, עברנו לעמוד א' תשנ"ט, הבאים לחבר את בית הנוקבות דזירפין לבחינה אחת, נמצאים בסתירה אל המוכין הקיימים בזירת פין עצמו. למה? כי המוכין שלו הם מבחינת אורות נסתרים. דיינו חסדים מחוסים שהם דוחים להארת חוכמה. ומוכין אלו של הנסירה הם מבחינת אב, שהיא חוכמה. אז לכאורה, זה אורות שונים לגמרי. אורות חוכמה מצד אחד, ואורות חסדים מצד שני. ולפכך עניין נסירת הנוקבה הגדולה זה זירנפין. נבחן בערך הזירנפין לדין הקשיא. למה? כי יש מחלוקת בתוך המוחין האלו. מצד אחד זה אורות של הפסג, אורות חוכמה. מצד שני, האורות ששולטים שם זה חסדים מחוסים. תראו לכם בן אדם כל כולו רוצה להיות בשלווה, בשקט. עכשיו יש גבורות מזעזעות בעולם. גבורות שמעוררות שערת נפש. אז יש פה מחלוקת מאוד קשה. המחלוקת המאוד קשה הזאת היא נקרא דין הקשיא. ולפיכך, עניין לסירת הנוקבה דזירנפין נבחן בערך הזירנפין לדין הקשיא. למה? כי על ידי מוכין דנסירה היא מתהפכת להיות בחינת חסדים מגולים. כאן נזכר לעיל, שהוא בסתירה אל המוכין שלו, שהם נמצאים בתיקון של חסדים מחוסים. וזה מה שקשה לה. אותה סתירה. ועל כן נבחנים אלו לדינה קשיא, כי קשה לו לסובלם. מה קשה לו לסבול? את המוכין דנסירה. כי זה בא לבטל את המוכין שלו, בא לבטל אותו. הוא אומר, אני, תן לי להיות בשלווה, תן לי את השקט שלי, אני רוצה רק לנשום, אתה מכריח אותי לאכול. אתה רוצה להוציא אותי מהשלווה שבה אני נמצא, וזה לא מתאים לי. אומר, אין ברירה, צריך להתקדם למוכין דחוכמה. אם ממילא אני רוצה חוכמה ואתה בא להעיר אותי כדי לקבל את המוכין דחוכמה, אז אני מבין. אבל אם כל כולי רוצה מים ועכשיו אתה מכריח אותי לאכול, עזוב אותי, קשה לי. אבל אם אני רוצה לאכול אורז, אתה אומר לי תאכל במיה, אני בין כל כך עוסק באכילה. פה אני לא עוסק באכילה, אתה מזיז אותי מדעתי. אומנם ביום ב' של ראש השנה, שאז מגיעים המוכין דנסירה, רק לנו כבר הנפרדת לרחל, העומדת מחזהו למטה דזירנפין. ששם, בלב האחי, הוא צריך להארת חוכמה. למה? כי אין התיקון חסדים מחוסים מועיל להם לבחינת גר, כי הם בחינת נהי, מחזהו למטה, הם ממילא רוצים חוכמה. על כן אין המוכין דנסירה, רק מבחינת דין הרפיה בלבד. זה היה מצד זירנפין במלכות ומחזרו למטה שלו, שרוצה חוכמה, אז זה לא מפריע לו, זה לא מתנגד לטבע שלו, שיכול לסובלם שם.
לכן כאשר בא לנו, מגיע אור, הערה, סוג של טענות, ששונה מטבענו בתכלית, הזרות האלה מפריעים לנו. ולכן כל אחד צריך למדוד ולבדוק את עצמו במקום זה, לראות את הדינים הללו. כמה הם מסיתים אותו ממקומו. אם זה בניגוד לטבעו, זה יסית אותו. איפה ראינו את זה בעיקר? ראינו את זה במצרים בעבודת פרך. שואל, מה עבודת פרך שם? אומר שנתנו עבודת אנשים לאנשים ועבודת האנשים לאנשים. כי זה עבודה שהיא הפוכה מטבעו. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מה ההבדל במקור נתינת הגבורות בין יום האלף לשאר הימים? ומדוע קיים הבדל זה? אסף, שאלה שנייה. מה הייתה יכולה להיות האהבה אמינה הנובעת מתקיעות שופר ביום הבית? וכיצד היא נסתרת? דהיינו, לשם מה צריך תקיעת שופר ביום הבית? שאלה שלישית. מדוע יום א' נקרא דין הקשיא, ולעומתו יום ב' נקרא דין הקשיא? שאלה רביעית. מה עם בית הטעמים שבגינם אינם מתחברים זון הגדולים וזון הקטנים למרות עלייתם להשלמת כלים במדרגת חיה? שהרי רק במדרגת נשמה הם נפרדים לבית פרצופים. שאלה חמישית, מהו טעם הבית שמביא באות קוף למד א' המסביר את העובדה שיום א' הוא דין הקשיא ואילו יום ב' הוא דין הרפיא? עד כאן היום, תודה רבה.